מצוין. כדור לאמצע, ומי שמגיע כמובן זה בלאס פרס, מלך השערים של הנבחרת, עם טאץ' כמעט מנקודת הפנדל. 1-0 לפנמה ששיחקה מצוין עד הדקה ה-20. דקה 16 נגיחה של קבררה, אבל פנדו מצליח לקחת. בדקה 53 יש טעות, הכדור מגיע לרגל של ארסה, טעות בהגנה של פנמה, וארסה שלדעתי על אף הגולים של פרס היה השחקן המצטיין, משווה את התוצאה די מוקדם במחצית השנייה. אפשר לראות אלבאז ליבייסו מריח שזה אפשר לעשות את זה. ניסיון מבחוץ של גומס, כדור מצוין, אבל העצירה הזאת של למפה מהכדור של קינטרו, ואז לקראת הסיום הכדור מגיע לתחדה, אבל בועט החוצה, אבל זה לא הסתיים. אולי הפריצה הטובה ביותר במחצית השנייה, הכדור אחורנית, ובלאס פרס עושה את הסימן שלו שעדיין לא ברור מהו, מנצח את המשחק שיכול להיות לשני הצדדים. ניסיון אחרון לבוליביה, הכדור מגיע לארסה בסיבוב, יכל להשוות, אבל הכדור יוצא החוצה. 3 נקודות לפנמה, ניצחון ראשון.